שלום לכולם, כאן אביב, והיום אני משחק עם אורי, שאנחנו נשחק ביחד בכל הסרטונים בערוץ החדש שלנו, Power of 2. שלום לאורי. שלום, מה המצב חברים? כאן כבר התחלנו לחצוב, עשינו מיינינג קטן, ועכשיו אנחנו מתחילים הכל. רק שתדעו כבר יש שאנחנו לנו בית והתחלנו לפני זה. אנחנו עובדים על המקום הזה, על המשחק הזה, כבר איזה כמה שבועות בערך, ואנחנו, אתם יודעים, אתם תראו את הבית שלנו, אתם תחשבו, הייתם בקריאיטיב, אבל אנחנו לא, באמת שלא. רוז. תביא את הפיקרק שלי. ככה. מצאתי איירון. היי! בטעות. אני אראה לך מה זה בטעות. בטעות. אני יכול להראות לך הרבה טעויות. למה? מה? אני רואה שחור. הנה. איזה לילה. אל תסתכל לאחור. מה עשית פה? זה קריפר. אני לא רואה פה שום קריפר. יש שם פול... אל תצא. תעשה טובה, אל תצא. אורי. תסתכל אחורה. רגע. בבקשה לא. ידעתי! לא. אני אחוס על חייך. לא משנה. נשאר רק העצים וזכוכית. אוקיי, תסתכל עליי אורי. אני הפכתי לקוסם מוסמך של מיינקראפט, שים לב. אני אומר אברה קדברה, והקיר הזה מתוקן, אוקיי? מוכן? 3, 4, אברה קדברה. מה? איך עשית את זה? אני קוסם, אמרתי לך, אני קוסם מוסמך. אתה לא. איפה החוטים? אתה יודע, אני יכול לעשות גם קסם שאתה תמות, אז מה יש לך אתה? חכה. אני יוצא עליך את הורגת את כולם. לא! תמות, אמרתי. מה אמרת את זה, אני אברח. איזה שם הבאת לחרב שלך? הורגת את כולם. אני אברח בינתיים. תודה רבה שצפיתם חבריה. תהיו מעודכנים ואל תשכחו לייק, תגובה ולא לשכוח סאבסקרייב.